היי, מה נשמע? אני עופר מגיטרה בקליק. היום אנחנו נלמד כאן בשיעור קצת רוק ישראלי, רמי פורטיס, ירד מעל מסך הטלוויזיה שלי. אז אנחנו צריכים ככה להיות ברמה הבסיסית של גיטרה חשמלית, פאוור קורד קצת. אז אם אתם שולטים בזה, אז בואו תצטרפו אליי, זה יהיה לכם ממש קל. שימו לב, אנחנו מתחילים פתיחת השיר. יש לנו את הריף הזה של A פאוור קורד. אני לוחץ בסריג 5, את זה, את זה, את זה גם אפשר, מספיק שני אלה גם, או בצורה הזאת של A. נתחיל מהצורה הפשוטה, ואני עובר ל-D, מספיק ללחוץ רק על זה, ואני פורט את שני אלה. ועכשיו, תכינו כבר את D, פשוט לא לפרוט על כולו. טק, נתה 4 ו-3, והוספתי את הזרת. פה, במיתר השלישי, במיתר הראשון, סריג שלישי. וחוזרתי ל-A. יש לנו A, 2, 3, 4. והריף הראשון שיש לנו, המעברון הזה, אני מתחיל פה מיתר 6 פתוח, שריג 2, אחרי זה שריג 3, אז זה ילך לאקורד G, ששתי אלה מונחות פה. פרטתי אחרי זה את הבאס, 2 ו-3. וירדתי לאקורד F דיאז מינור, גשר השני בשני אלה. פרטתי 6, 5, 4 ו-2. אני אנגן את הכל ברצף. בסדר, זה המעבר. וחוזר לאקורד A. עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה גם באזור הזה, מי שככה יותר שולט בגיטרה. 2, 3, 4. שומעים ככה בהקלטה את הצליל הזה. אם אתם יכולים לשים במקום שלושת האצבעות האלה, את האצבע השלישית ככה, מרוחה על שלושתם, והזרת פה מתווספת, זה סספור, וגם את הצליל הזה. אז אני עושה 3, 4, D. זה חוזר בפעם הראשונה רק. בכל השיר, המעבר הזה הוא מנוגן בצלילים טיפה יותר גבוהים. הוא קיים בשיר, אבל הגיטרה הבולטת זה הגיטרה הגבוהה יותר. מתחיל ממיתר 4, זה נשמע ככה. זה מתחיל מיתר 4. שריג שני, אחרי זה אני עובר לשריג רביעי ולחמישי, אז זה אצבע הראשונה תחכה על מיתר 2 שריג 3, ואני נגן 4, 2 ו-1. ואז אני יורד לשריג רביעי במיתר רביעי, ובמיתר שני שריג שלישי. האצבע הראשונה, אני מכין אותה בגשר על שריג שני, מיתר 3 ו-2. שימו לב. ואז אני משחרר אותה ומנגן את 2 ו-3. נמצאות בגשר. עוד פעם לאט. עכשיו קודם להתאמן על זה לאט, לתרגל את המעבר הזה, ו... להרים מהירות אחרי שאתם שולטים בו. עכשיו שמנגנים את זה לבד זה נשמע מוזר כזה, אבל שימו לב עוד פעם. בסדר, ואז יש לנו את הפזמון, שזה D פאוור קורד ל-A ואז ל-G. מאוד פשוט. וחוזר ל-A. כל מיני מעברים. טוב, אני לא אכנס כרגע לכל הסולוים הקטנים שם, אבל זה הליווי. יש לנו עוד קטע בשיר שצריך לדעת, קטע יותר רגוע, שאנחנו עוברים ל-G.
ביים. F major 7. זה F בלי המיתר הראשון. ו-D. חוזר פעמיים, G. חוזרים לריף. בסדר, אז אני מקווה שעזרתי לכם. תירשמו כאן לעוד סרטונים, נתראה בסרטון הבא.